חנה בודניק סובלת כבר 6 שנים מפרפור פרוזדורים קשה. במהלך השנים היא עברה אינספור טיפולים שונים ו4 אבלציות שונות, ללא הצלחה. היום היא מגיעה למכון הלב במרכז הרפואי שמיר כדי לבצע אבלציה ייחודית אצל פרופסור אנטר. היי חנה, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. מה שלומך? איך הייתה הנסיעה? בסדר, תודה. בסדר? יופי, מחכה לזה? מאוד מחכה. מתי התחלת לסבול מפרפור פרוזדורים? זה התחיל לפני 6 שנים בערך. פשוט ככה, הרגשתי לא טוב, הצלחתי לעלות לרכב לנהוג עד למוקד רפואה דחופה, ואיך שהגעתי לשם פשוט צנחתי, והייתי בדופק מעל 200. הם ישר ראו שאני בפרפור פרוזדורים, עברתי אינספור שוקים חשמליים. בזמן האחרון התדירות של הפרפורים זה בערך פעם בחודש, חודש וחצי. בבית החולים שמיר אסף הרופא קיים מכון לטיפול בהפרעות קצב בהובלתו של פרופסור אלעד אנטר, מבכירי הקרדיולוגים בעולם ואחד המומחים בעל שם עולמי בתחום הפרעות קצב הלב. ברשותך, בוא קודם כל נתחיל בהבנת המושג, מהו פרפור פרוזדורים? פרפור פרוזדורים זוהי הפרעת הקצב השכיחה ביותר באנשים מבוגרים. כשאני אומר מבוגרים, אנשים מעל גיל 65 בדרך כלל, שבו קצב הלב הטבעי שנקרא קצב הסינוס מוחלף על ידי קצב כאוטי, וזה מוביל לקצב מהיר ולא מסודר. הסיבוכים המשמעותיים של פרפור פרוזדורים הם שבץ מוחי, אי ספיקת לב, והתחושות היומיומיות של דפיקות לב מואצות, חולשה, קושי בלהתרכז, קושי בלבצע מאמצים. אז בעצם לפני 6 שנים יצאת למסע שאמור למצוא איזשהו פתרון. מה עברת בדרך? הופניתי כמובן לקרדיולוגית מטעם הקופה שאני שייכת אליה. ניסו כדורים, ניסו כל מיני טיפולים כאלה ואחרים. רק אחרי, אני חושבת, שנה התחלתי בנושא של אבלציות, ועד כה לא צלח. הפעולות הקודמות שעשית התרכזו בבידוד ורידי הריאה. אצלך אני חושב שהטריגרים שגורמים לפרפור פרוזדורים מגיעים מחוץ לוורידי הריאה, ואנחנו נתרכז בהם. יש אנשים שנוטים לחלות בזה יותר מאשר אנשים אחרים? אכן. בדרך כלל אנשים מעל גיל 65 נמצאים בסיכון גבוה יותר, גברים ונשים, אנשים עם השמנת יתר, אנשים עם דום נשימתי, אנשים שיש להם יתר לחץ דם, סכרת או מחלת לב, נמצאים בסיכון מוגבר יותר. זו הפעם החמישית שאת כבר ניגשת לטיפול. זה עכשיו החמישי, מבחינת אבלציות. כן. דברים נוספים, לפני פחות משנה גם שמו לי כבר קוצב. כן. כדי שאולי זה יעזור, לתת לי כדורים שהם יותר חזקים. אבל עדיין... זה לא חיים. זה לא איכות חיים בכלל. פרופסור אנטר מביא לארץ שיטות טיפול וטכנולוגיות חדשניות. כאן מבצעים פרוצדורות מהפכניות שלא נראו קודם בישראל. בעצם, פרופסור, אני חייבת להגיד, אתה הובלת במשך הרבה מאוד שנים את כל תחום הפרעות הקצב בארצות הברית, והחלטת לבוא לכאן. מה חשוב לך בעצם להביא לכאן לישראל בתחום הזה? מה שאנחנו רוצים לעשות במכון פה זה לטפל באמת בחולים היותר מורכבים שאין להם מענה בקהילה או בבתי חולים אחרים, ולעזור להם לקבל את חייהם מחדש. נכון להיום, מהן האפשרויות הטיפוליות בפרפור פרוזדורים? האפשרות הטובה ביותר זה מניעתית. זה לרדת במשקל, לפתור את הנושא של דום נשימה, לשלוט על יתר לחץ הדם, לשלוט על הסכרת במידה ויש. האפשרות הבאה היא אפשרות תרופתית. הבעיה עם הטיפול התרופתי שבדרך כלל הוא כרוך בתופעות לוואי די משמעותיות, והיעילות שלו היא בסביבות 50%. בשנים האחרונות הגישה הטיפולית הפכה להיות גישה על ידי אבלציה. שוטף? שבה בצנתור של הלב אנחנו מחפשים את המוקדים החשמליים שגורמים לפרפור פרוזדורים וצורבים אותם. במה יש שונה מה שחנה תעבור היום? חנה תעבור מיפוי מדויק מאוד של הטריגרים שגורמים לפרפור פרוזדורים, ואותם אנחנו נצרוב באופן מבוקר ומדויק. בנוסף, ישנן מספר עבודות בספרות שהראו שאם מוסיפים על אבלציה רגילה הזרקת אלכוהול, הווריד על שם מרשל, סיכויי ההצלחה של הפעולה, במיוחד בחולים כמו חנה, עולים בין 10 ל-20%. אז אתם רואים, זה הקורונרי סיינוס, זה הווין על שם מרשל, ובווין על שם מרשל אנחנו נכנסים עם קטטר ומזריקים אלכוהול. הוא בדרך כלל מטפל בטריגרים לפרפור פרוזדורים שאי אפשר לטפל בהם מתוך הלב.
אז הטיפול היום יכלול גם שימוש בטכנולוגיות חדשות? בעיקר בשיטות, אבל גם בטכנולוגיות. במקרה היום אנחנו נעשה שימוש בקתטר חדש של חברת אבוט, שהוא משפר את יעילות ואת דיוק מציאת המוקדים של פרפור הפרוזדורים ואת הצריבה שלהם. לקתטר יש ידית. עם הידית אני יכול להשתמש על מנת לשנות את הזווית של הקתטר ולקחת את הקתטר לאזורים המעניינים בלב. הקתטר הזה הוא קתטר חדש, והיום בישראל נעשה בו השימוש הראשון. מה בעצם הציפיות שלך מהניתוח היום? אני ריאלית, אני יודעת שהבטיחו לי 15%. מצד שני, אולי למישהו 15% זה 15, בשבילי זה 100. טוב, סיימנו את הפעולה. נראה שהיה מוצלח. מצאנו את מה שקיווינו למצוא, ועכשיו אנחנו נקווה לטוב. אז חנה, מאחלים לך המון בהצלחה, ושזהו. בזה ייגמרו כל המסעות שלך. תודה. שיהיה בהצלחה. אמן. תודה רבה. וכדי שלא תישארו במתח, נעדכן, כעבור חודש חנה חזרה לביקורת, הפרעות הקצב לא חזרו יותר, והיא מרגישה מצוין. 13